המלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, זה הודיה לכבוד בורא עולם. אבל מה? נטילת ידיים בבוקר מצילה אותך מכל הבעיות שיש. למה? כי אתה הורג את השדה. ברגע שנטלת ידיים, הרגת את השדה. אז מה נכנס? המלאכים נכנסים. ושהמלאכים נכנסים, הם פועלים לך ישועות, פועלים לך הכנסות. הפרנסה פתאום מתחילה לשגשג. למה? כי נטלתי ידיים בבוקר, עשיתי את המצווה הראשונה שפותחת את היום. לא נגעתי בדברים, לא נגעתי בארון, לא נגעתי בכסף עכשיו, לא נגעתי בשום דבר. נגעתי ישירות, רצתי לבדול ידיים. ברגע שנטלתי ידיים, יש לך שמירה עליונה. וזה מה שחשוב. הרב שלי אמר לי, רבי ומורי שיבדל לחיים ארוכים אמן, הרב שלום ארוש בן ימנה, זכותו תגן עלינו אמן. אמר לי דבר כזה, אמר לי תסביר להם מה זה נטילת ידיים בבוקר, מה זה הנקת תפילין, ומה זה שמירת השבת הקדושה, ומה זה ההצלחות שהם יקבלו. אז אני מסביר לכם, שבן אדם עובד את השם בשמחה ובטוב לבב, כמו שרשום, כבד את השם מעונך, אלא מגרונך. שהאדם מכבד את הקדוש ברוך הוא ועושה רצונו, כמו שעכשיו אנחנו באנו לפה, התאספנו כולנו, התחלנו לרקוד, שמחנו, שמנו ישירות, באנו בשמחה לשם. ככה בן אדם צריך לבוא לבורא עולם. הוא בא לבורא עולם לדבר עם השם, הוא בא לו בעצבות. כואב לי, אין לי כסף, תן לי פרנסה, תן לי זה, שעוד הוא בא בוכה. אתה בא בוכה, יא בכיין? לא תקבל כלום. כי למה מי שבוכה, מה אמרתי לכם? בוכה, רשום בזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא שונא את העצמי, מתרחק ממנו, לא רוצה לשמוע אותו. לא רוצה לשמוע את האדם הזה. אבל מה? אם בן אדם בא בשמחה, כמו שאנחנו באנו עכשיו, איך באנו? בריקודים, שירות, משפחות, קפיצות, רקדנו, שמחנו, באנו לבורא עולם, עכשיו הוא יביא לנו כל השפעים. אמן. את כל ההצלחות הוא יביא לנו. השבוע הזה יהיה שבוע מבורך. אמן. שבוע של ברכה, שבוע של שגשוג, שבוע של הצלחה. כל בן אדם שאתם תראו אותו, אתם תברכו אותו, אין לו שפע. אמן. ברכה, הצלחה, אל תדאג. הילדים שלכם יהיו בריאים בנפשם, בריאים בגופם, הצלחה בכל העניינים. בזכות רבי ישראל אבוחצירא הבבא סאלי הקדוש ישמור ויגן עליכם. אמן. שזכות זה שבאתם לפה והגעתם וטרחתם ובישלתם ככה ועשיתם את כל הדברים האלה, הקדוש ברוך הוא ישפה לכם כל ההשפעות הטובות. אמן.